איזה פרח יפה. ופה הפרח. פרח של מייגה. דגם ארד. דגם חדש. אני היום מתקין לבד, אז אני מצלם לבד. יש פה גגון יפהפה, כמעט 80. שתי חלונות בחזית. מבנה סגור יפה. עם לייסטים מסביב. גם ברצפה. גם בקירות, גם בפינות. חלונות הפתיחה מרימים, מוציאים ונועלים החוצה. רוצים לסגור, אפשר לשים גם 2, ככה שיהיה פתוח קצת. מביאים מסביב ולתוך החור. אותו דבר גם פה. מרימים, פותחים כמה שרוצים ומסביב לתוך החור. דלת שמאל, יש לה בריח אחד למעלה, בריח אחד למטה, נפתח בלי בעיה, נסגר יפה, מורידים. אותו דבר גם פה. מזיזים הצידה, הדלת הזו נשארת סגורה רוב הזמן. דלת ימין. סוגרים. המבנה נעול. תתחדשו.